כן, עכשיו נפרדנו השבוע משלום אמרני, צמד האמרנים המיתולוגי. הצטרף אל אחיו ברק, איתנו המוזיקולוג. איך כבר, מה אפשר להגיד? מה כבר לא נאמר על דודי פטימר? אבל לפני שדודי יעלה, הוא בטח גם ישמח, בוא נשמע כמה צלילים מצמד האמרנים. הנה האמרנים. דודי? טוב, חברים, מה שלומך? מה שלומך? בסדר. קח אותנו, בוא נפסע ביחד. כן, זכה להמון ביצועים השיר הזה כמובן. כן, אבל חשוב לציין שהשיר הזה בעצם היה השיר המזרחי הראשון שנכנס למיינסטרים בזכות האמרנים, הם היו אלה שהכניסו אותו לתודעה הקולקטיבית. דודי, אז בשילוב ככה מצמרר, שלום אמרני הולך לעולמו בדיוק שנה, בשלישי לינואר, אחרי אחיו ברק. מטורף השילוב הזה. וכן, הוא הלך בגיל 86, ברק הלך בגיל 83, והצמד האמרנים בעצם נולד בתקופה היא שהיו, הצמדים היו טרנדים פופולריים. הפרברים, האופרים, אילן ואילנית, מלא צמדים. אבל מה שהיה ייחודי בהם, באחים אמרני, שהם בעצם הביאו את הצלילים המסורתיים התימניים לקהל הרחב. כלומר, לא רק קהל ש... ספציפי שחובב מוזיקה תימנית, אלא הכניס את זה לתוך הקונצנזוס. הם הוציאו את זה מהכרם החוצה. זאת אומרת, זה לא נשאר בחצרות של הכרם, בחצרות של כרם התימנים, אלא הם העיזו לצאת עם זה החוצה. נכון, והם עשו את בחוכמה, כי הם לא הלכו ושרו רק שירים תימנים, אלא הם גם הכניסו שירים עבריים שהיו די פופולריים. הרמטכ"ל התימני למשל, שזה היה מגניב, שיר על רמטכ"ל תימני ב-66, והגנת הלמדי וברך המלך ושוב האלי שבמקור שלום אמרני ביצע עם יוסף טלטה בצמד הגיטרות, אבל האמרנים נמצאו לחיקם. בעצם הם היו מאוד מאוד פוריים ומאוד פורצי דרך בהיבט הזה של ליצור כור היתוך מוזיקלי, ולכן החשיבות שלהם כל כך עוצמתית בשנים המוקדמות. אבל דודי, מה קרה איתם באמת בשנים היותר מאוחרות? זאת אומרת, איפה הם בבגרותם מבחינת פס הכל, מבחינת יצירה? אז זהו, בוא נגיד ששנות השיא של צמד האמרנים היה בשנות ה-60 וה-70. אחרי זה כבר המוזיקה שינתה את פניה, כבר באו הדור הבא של כרם התימנים, צלילי הכרם, צלילי האוד, שבובל מסוים היורשים שלהם, והאמרנים נדחקו הצידה, נדחקו כמשהו ששייך לארץ ישראל של עד, של לפני מלחמת... כמו סולימן הגדול, זה פחות או יותר מה שאנחנו... בדיוק, כמו סולימן הגדול. יותר שירים סביב המדורה. נכון, והם בעצם הופיעו בעיקר בערבי זמר וכאלה אירועים ותוכניות, ובמקביל הם מכרו תבלינים. היה להם עסק משפחתי של תבלינים, אז בתקווה, אז בעצם... זה היה המקור הפרנסה, בשנות מסוים כבר פרשו במתישהו איפשהו בסוף שנות ה-90, תחילה שנות ה-2000, הם כבר השתיקו... ראיתי פה נתון מדהים בתחקיר, שהאימא של האמרנים הייתה מנהלת משק הבית של מאיר דיזינגוף, זאת אומרת שצינה דיזינגוף אכלה קובנה, אם אני עושה חשבון נכון. ואבא גם היה היליד הראשון, הזכר הראשון שנולד במקווה ישראל, יש להם פה כמה... בוא נגיד שהם גם בני דודים של חדווה אמרני ומוני אמרני. יש פה זאת משפחה עם שורשים חזקים. דודי, בואו נשים לרגע את העניין של האמרנים לרגע בצד.
אתה שנים רבות ככה מלווה דווקא את הדור הוותיק של המוזיקה הישראלית, הדור שבאמת לצערנו הרב לא זוכר כל כך הרבה להכרה, ואם אתה לא מעלה פוסטים לפעמים על, לפעמים כמו שהיום העלית על נגן הקונטרבאס, אם אינני טועה, שניגן בסמי וסוסו. כן, איגור שטרן, הוא ניגן בכל מיני כלים, קונטרבאס, אחרי זה קלידים, צינור, כל מיני... אני חייב לשאול אותך שאלה, אחרי כל כך הרבה שנים, ואני עוקב אחריך באדיקות, אין איזה מישהו שפנה אליך לאגד את כל מה שאתה עושה, את כל מה שאתה כותב, את כל הדברים החשובים האלה שמביאים איזושהי בשורה לדור, הדור שלא הכיר את, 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 את אבות המזון של המוזיקה הישראלית? האמת שאף אחד לא פנה אליי, אני אעשה את זה בעצמי, אני עובד על ספר כלשהו, מתחיל כאילו לעבוד על ספר, ואני חושב שזה ביתר, העובדה שאני מעלה את זה לאינטרנט, זה כבר נותן לזה חיי נצח. חד משמעית. בדור ש... דור מקוון, ו... במקום דור מזוין, ובעצם הכל הולך דרך האינטרנט, ברגע שאתה מעלה ביוגרפיה של מישהו לאינטרנט, זה כבר נותן לו את הנצחיות ככה ש... סיפור חייו קיים, אבל ברגע שיש לך את הסיפור חייו, אתה יודע שבגוגל אתה יכול למצוא אותו, ובגוגל אני מקפה יותר גוגל, כבודו במקומו מונח, אני חושב שזה צריך לעלות על הכתב, וכל כך הרבה דברים, ממרים אביגל זכרו לברכה ועד דליה עמיהוד, וכל כך הרבה אנשים שאתה לאורך השנים, איך אומרים, מסקר אותם גם בחייהם וגם בלכתם, וזה כבוד גדול למוזיקה הישראלית מה שאתה עושה. דודי פטימר, תודה רבה, ושנשוחח על שמחות בעיקר. תודה דודי, תודה. אמן, אמן, סוף שבוע קסום. תודה, תודה.